אנחנו נמצאים בגמרא, מסכת ביצה, דף כ' עמוד א'. תנא תנא קמא דרבי יצחק בר אבא. התחלנו את זה אתמול, היום בעזרת השם נמשיך לסיים את הסוגיה הזאת. יש לך, בשלמה? בנקודתיים, בסוף השליש, בסוף השליש העליון. השליש העליון, בנקודתיים. תנא תנא. כאן נתקן הגמי דרבי יצחק בר אבא והחליב את העולה להשק משפט. משפט, עולת מנובה למר. ממן, על העולה. על העולה חובה, שזה כתוב בצו הסגול. יפה מאוד. מה כתוב? זה כתוב בצו הסגול. ויקרב את העולה ויעשה כמשפט. תביא לי חומש ויקרב. הסוג הזה נאמר בפרשת, פרשת שמיני. תביא להביא את זה. הפסוק הזה בפרשת שמיני כתוב כשמשה אומר לאהרון להביא קורבנות, אז הוא אמר לאהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת והי לעולה תמימים והקרם לפני השם. טוב, הם הביאו ויקחו את אשר ציווה משה. כתוב בסוף עליית ראשון, בסוף עליית כהן, ויקרב את העולה ויעשה כמשפט. מה זה ויעשה, ויעשה כמשפט? מה זה ויעשה כמשפט? אז הגמרא לומדת ויעשה כמשפט, כמשפט עולת נדבה. בעולת נדבה כתוב בפרשת ויקרא, אם אדם מתנדב קורבן, אם אדם מתנדב קורבן, אם עולה קורבנו מן הבקר ושמח ידו על ראש העולה ונרצה לו לכפר עליו. אז כאן אתה רואה שהתורה כתבה ושמח ידו על ראש העולה. זה עולת נדבה, זה עולה שהוא הביא אותה מעצמו. והתורה אמרה ושמח ידו. אז כשהתורה אומרת ויקרב את העולה ויעשה כמשפט, אז התורה מתכוונת, אתה יודע איזה משפט? המשפט שכתוב בפרשת ויקרא לגבי עולת נדבה, אז המשפט הזה, זה מה שאהרון הכהן עשה פה אצלנו כשזה היה עולת חובה. זה נקרא עולת חובה. העולה שאהרון הכהן הקריב זה עולת חובה. אבל כמשפט שכתוב בפרשת עולת נדבה. אמר לי, דאמר לך, מה אני? מה אני בית שמאי, דלה גם שם החובה משם נדבה. לי בית דלה, דמנתי גם שם החובה משם נדבה. עולת חובה נעמי, לא תיבה יקרה, לא תיבה יקרה, גם אם מעולת נדבה, יפה מאוד, לגמרי מעולת נדבה. אומרת הגמרא, רבי יצחק בר אבא, רבי יצחק בר אבא, כשהוא שמע את התנא הזה שהיה שונה, יקרב את העולה ויעשה כמשפט, כמשפט עולת נדבה, אז הוא אמר לו, לכאורה, הברייתא הזאתי, שצריך פסוק ללמוד שבקורבן עולה, בעולת חובה, צריך פסוק ללמד אותי שבעולת חובה יהיה חייב לסמוך, זה בית שמאי, זה לא בית הלל. למה? כי לפי בית הלל, לכאורה, לומדים שלמי נדבה משלמי חובה. לומדים שלמי חובה משלמי נדבה. אז כמו ששלמי חובה לומדים משלמי נדבה, אז ככה גם מעולת חובה נלמד מעולת נדבה. מה הכוונה? בית שמאי, במשנה בית שמאי אמרו ש... תודה. בית שמאי אומרים, במשנה בדף י"ט עמוד א' למדנו, מביאים שלמים ואין סומכים עליהם. מביאים קורבן שלמים ביום טוב, בחג, תביא קורבן שלמים, אבל אל תסמוך. נכון? ואם תסמוך? אל תסמוך, אסור. מה זה ואם? אסור להשתמש בבעלי חיים ביום טוב. אז לדעת בית שמאי, לא סומכים. לדעת בית הלל, סומכים. מי אמר לבית הלל שצריך לסמוך? מאיפה בית הלל יודעים? מהפסוק? הם לומדים, בפסוק לא כתוב שצריך לסמוך. מה שכן, יש, תשימו לב, יש, אנחנו כאן עסוקים בקורבן שלמים. איך נקראים, איך נקרא קורבן חגיגה, שלמים, אבל שזה חובה. משלמי חובה.
ואנחנו לומדים שלמי חובה משלמי נדבה. אדם שמקריב זבח של עמים, אבל מתנדב. הוא מתנדב מרצונו. זה כתוב בפרשת ויקרא, שאדם שמביא זבח של עמים, אז הוא סומך. ואם זבח של עמים קורבנו, בפרשת ויקרא, ושמח ידו על ראש קורבנו, איזה זבח של עמים זה? נדבה או חובה? נדבה. ובנדבה התורה כתבה מפורש שצריך לסמוך. אז בית הלל אומרים לך, כמו שבקורבן נדבה, זה קורבן שלמים וזה קורבן שלמים. רק זה נדבה והחגיגה זה חובה. אבל כמו שבקורבן נדבה, של שלמים של נדבה, התורה כתבה מפורש שצריך לסמוך, אז גם בקורבן שלמים של החג, שזה קורבן חגיגה, צריך גם כן לסמוך. מי אומר את זה? בית הלל? זה בית הלל. זה בית הלל. הם לומדים לומדים נדבה מחובה. אז לכאורה, אומר לו רבי יצחק בר אבא, אומר לו, תראה, לפי בית הלל, כמו שקורבן שלמים למדנו את הנדבה, למדנו את החובה מהנדבה, אז גם לגבי קורבן עולה, אנחנו נלמד קורבן עולה שהוא חייב מעולת נדבה. מה זה הקורבן עולה שאהרון הכהן הביא? זה קורבן עולת חובה. כי אהרון משה אמר לו, קח לך עגל בן מכר לחטאת והיא לעולה. זה עולת חובה, זה שאתה חייב. אז זה שצריך לסמוך את הידיים על ראש העולה, זה אני אלמד כבר ממה שהתורה כתבה בתחילת פרשת ויקרא. עולת נדבה, צריך גם כן לסמוך את ידיו. מבחינת הקורבן, זה כל פעם משהו אחר מבחינת החיה? זה סוג של קורבן. לא, פעם הוא אומר עגל ופעם הוא אומר... אלוהי, למה אני לוקח? קח לך עגל בן בקר לחטאת. זה כנגד לכפר על מעשה העגל. ואיל זה קורבן עולה. עכשיו, אהרון הכהן כתוב, ויקרב את העולה ויעשה כמשפט. אז מהמילים ויעשה כמשפט, אז אני לומד, אהרון שמח את הידי, אהרון שמח. רגע, רגע, ואם לא היה כתוב ויעשה כמשפט, מה, לא הייתי לומד שבקורבן עולת חובה צריך לסמוך ידיים? תלמד מעולת נדבה. כמו שבעולת נדבה צריך לסמוך ידיו, אז גם בעולת חובה צריך לסמוך ידיו. כנראה שהברייתא הזאת, זה דעת בית שמאי, זה לא דעת בית הלל. איך? ובית שמאי, הם לא לומדים חובה מנדבה. הם לא לומדים חובה מנדבה. יש להם קצר שם. חובה מנדבה אי אפשר ללמוד. זה לא אומר כלום אם בשלמים של חובה, בשלמים של נדבה, הוא סומך את ידיו. מי אמר שגם בשלמי חובה צריך לסמוך ידיו? אבל שהלוח פה טוב, אם עלה היה לוח, זה הלוחות מעשה אלוקי, זה היה פותר הרבה... אז איך בית הלל כן לומדים בלי הפסוק? מה? בית הלל לומדים בלי הפסוק. בלי מה יעשה את המשפט. כן. זה בניין אב. כמו שלמים, שלמים. שלמי חובה משלמי נדבה. עולת חובה מחובה. אז מה הבעיה? לא, הוא הביא פסוק, ויקרב את העולה ויעשה כמשפט. אז מה ויעשה כמשפט, לימד על עולת חובה, שצריך לעשות אותה כמשפט של עולת נדבה. אוקיי. ואם לא היה כתוב יעשה כמשפט, משמע... זה בית שמאי. או, זה בית שמאי. זה מה שהוא רוצה להגיד לו. התנא הזה זה בית שמאי. התנא שצריך פסוק ללמד שעולת נדבה, שעולת חובה צריך לסנוח, זה בית שמאי. כי לפי בית הלל, לומדים את חובה מנדבה. אתה איתנו רפאי? איך אבל לומדים חובה מנדבה? מה לומדים? בניין אב, כמו שבקורבן נדבה. בניין אב זה כאילו דומה בדומה. שניהם דומים, זה דבר דומה אחד לשני. זה קורבן עולה, זה קורבן עולה. וקורבן עולה שהוא מתנדב, התורה אומרת שצריך לסמוך. אז גם בקורבן עולה שהוא חייב להביא... אז לא צריך את הפסוק לפיהם? אז לפי בית הלל, לא צריך את הוויה עשה כמשפט, נכון? עכשיו רואים שהם עשה. אבל לא אומר בבית שמאי, החליטו את ראש הבריא שלהם למצב כזה, יעשו כמו בית הלל. למה הם צריכים את הוויה עשה כמשפט בשביל ללמוד מזה? הוא שואל טוב, למה בית שמאי לא טוב להם ללמוד כמו בית הלל? למה לא טוב להם ללמוד אחד? כי אמרנו שבניין אב עושים כשזה דומה בדומה. כשזה קורבן עולה וזה קורבן עולה, הם דומים? אז בואו נגיד שהדינים ששייכים פה, שייכים פה. פה צריך לסמוך, גם פה צריך לסמוך. אבל עולת נדבה ועולת חובה, יש הבדל. בגלל שאיפה, איזה קורבן שייך יותר, איזה קורבן מצוי יותר? נדבה או חובה? נדבה. נדבה. אז אני אגיד לך, מתי התורה אומרת שצריך לסמוך ידיו?
בקורבן עולת נדבה, זה מה שהתורה אמרה. אבל עולת חובה שבאה אחת ל... מי אמר שצריך לסמוך ידיים? את בית שמאי יגידו. זה בית שמאי. בית שמאי לא נמח להם ללמוד אחד מהשני. כי אחרי הכל, יש הבדל ביניהם. כן, אבל אתה יכול לקחת את הצד, עולת חובה, חייבים להביא. ואז מה? אומרים אלה, הסמיכה חייבת. בין נדבה רצית הבאת, לא רצית לא הבאת. אבל בעולת חובה... מי אמר לך אבל שצריך לסמוך? לא, לא לומדים, אם אני לא לומד. אני לא רוצה ללמוד, אני אומר שזה לא דומה, אז אי אפשר ללמוד. שואלת הגמרא. וממה דבית דיבר, שמי חובה שאני מדבר לגמרי, דין מה מול החובה לגמרי, מול הפרגוף בבעיה. בעיה, קרא, עוד כאן. וממה דבית הלל, מי אמר לך שבית הלל לומדים שלמי חובה משלמי נדבה? אולי באמת, באמת, אי אפשר ללמוד שלמי חובה משלמי נדבה. למה? כמו שאמרנו, זה חובה וזה נדבה. יש קצת בתקשורת ביניהם. זה מצוי, זה לא מצוי. אז באמת שלמי חובה משלמי נדבה, אי אפשר ללמוד. אז מי אמר לבית הלל? מי אמר לבית הלל? מצוי, שלמי נדבה זה מצוי יותר מאשר שלמי חובה. מה זה שלמי חובה? מה זה שלמים שאתה חייב להביא? מתי אתה חייב להביא קורבן שלמים? בחגים, שלמים. קורבן חגיגה. פסח, שבועות וסוכות. בעולת ראייה? עולת ראייה גם עולת ראייה? לא. עולת ראייה זה קורבן שכולו עולה כולו כליל. וסומכים עליו. וגם עליו צריך לסמוך. כתוב מפורט. איפה כתוב? לא. איפה כתוב? בעולת נדבה, אמרנו כתוב, לא? בנדבה, לא בעולת ראייה. עולת ראייה זה לא נדבה, זה חובה. זה חובה. ודאי. מה זה עולת ראייה? מה זה? עולת ראייה זה כשאתה נראה לפני השם בחג, אז אתה צריך להביא קורבן עולה. איך הפסוק? שלוש פעמים בשנה יראה כל אחד שעולה את השם האדון, חג המצות, חג השבועות, חג הסוכות, ולא יראו פני ירקם. מה? מה? אז אני אביא סנדוויץ', מה? לא, עולה, אתה צריך להביא משהו. איפה כתוב, ממש, כתוב, כתוב, מה? אני פטור, אתה לא, אתה אוכל בסדר. איפה כתוב, לא פטור בחיי, איפה כתוב, עכשיו תשנה לי נושאים, איפה כתוב? יש כמה דרגות לעולה? להביא עולה. מה? לעולת ראייה, יש כמה דרגות? איפה כתוב מה? עולה? לעולת ראייה. מה לעולת? זאת אומרת, הוא אומר, איש כמעט נת ידו, כמוקד השם אלוקיך, השם נתן לך. כל אחד לפי מה שיש. לא, זה לא לגבי. הוא יהיה לו פטור מיוחד. אה, זה לא ראייה? תביא כאילו סולת, אני יודע. מה זה כבש? בן שנת פה? למה מנגל? למה העולה הזו? העולה זה לא מנגל, זה הכל כליל. עולה זה יכול כל דבר? כליל. לא, עולה כליל למזבח, לא יכולים ממנה כלום. כן, זה יכול להיות כל דבר. אבל התורה עולה, קורבן, כבש. איפה כתוב? התורה אמרה, עובדת שמה. ואהבתם שם את עמלותיכם, ואת זבחיכם, ואת מעשרותיכם, ואת תרומת ידכם, ונדריכם, ונדברותיכם, ומקורות בקרכם וצונכם. אז התורה אמרה, עובדת שמה ואהבתם שמה, כשאתה בא לשמה, אז תביא לשמה עמלותיכם, זבחיכם, זה העולות. כל מה שהתחייבתי בשל שנה אני מביא אז, אבל מי אמר ש... לא יראו פני ריקם. כשאתה בא, גם אולי... אני אביא כאילו סולת, זה מנחה. מי אמר? אתה קובל מהעולה. ככה, כשהקדוש ברוך הוא מסר למשה את התורה בסיני, וככה הוא פירש לו. הוא לא יראו פני ריקם. הוא רוצה כל הזמן סטייק עם הרי, זה משהו... לא, אבל העולה אין סטייק עם העולה. אתה מבין? אבל להביא אתה רוצה רק סטייק. העולה אין סטייק. העולה זה כליל. חגיגה זה כן, זה סטייק, זה מנגל, כן. תגיד לי באיזה קבוצה אתה תהיה, אני לא אהיה בקבוצה שלך. אני אשאל את עצמי בין לבין, אל תדאג. שואל את הגמרא. אתה צריך רק כזה. אני? שהוא יאכל את הכל, יש לך כזה. אז שואל את הגמרא. וממה יתבית שמאי, וממה יתבית הלל, שלמי חובה משלמי נדבה גמרי. מי אמר שבית הלל לומדים שלמי חובה משלמי נדבה? בהיקש. לעולם אי אפשר ללמוד חובה מנדבה. כמו שאמרנו מקודם, חובה זה דבר שהוא לא מצוי. נדבה זה דבר מצוי. אז באמת,
הם ילמדו חובה מחובה ונדבה מנדבה. וחובה מחובה. הם ילמדו ככה. הם יגידו, קורבן שלמים של חובה, זה הכוונה היא קורבן חגיגה, צריך לסמוך את ידה, צריך לסמוך. מי גילה לך? כי בקורבן עולה של חובה, צריך, מצאנו שצריך לסמוך ידיים. ואיפה מצאנו בקורבן עולת חובה שצריך לסמוך ידיים? ויקרב את העולה ויעשה כמשפט. בשביל זה צריך את הפסוק הזה. אבל גם חגיגה זה חובה. ואז אני אגיד לך, כמו שבקורבן עולת חובה ראית שסומכים ידיים, אפילו שעולת חובה זה לא כל כך מצוי, אז גם נדבה, אפילו שהיא חובה, אפילו שזה לא כל כך מצוי, גם כן צריך לסמוך ידיים. גם חגיגה זה חובה. נכון. אז אני אלמד עכשיו את חובה מחובה. אבל זה לא עולה. לא, אבל אני לא יודע. חובה מחובה. חובה זה חובה. זה עכשיו הגמרא שואלת. וממאי דבית הלל שלמי חובה משלמי נדבה גמרי. דילמה מעולת חובה גמרי. לעולת חובה גופה בעיה קרה. עולת חובה עצמה צריך פסוק. אז הפסוק ויקרב את העולה ויעשה כמשפט. זה גם מלי בדבית הלל. זה גם עלי, בדבית הלל. יש לכם? וממאי דבית הלל? וממאי דבית הלל שלמי חובה משלמי נדבה גמרי? מי אמר לך שבית הלל לומדים שלמי חובה משלמי נדבה? לעולם שלמי חובה מעולת חובה. ועולת חובה עצמה צריך פסוק. אומרת הגמרא, עדיין, מה ישנה משלמי נדבה דלא גמרי? למה הם לא לומדים משלמי נדבה? למה שלמי חובה משלמי נדבה אי אפשר ללמוד? שכן מצויים, בגלל שזה מצוי, ושלמי חובה לא כל כך מצוי. אז אומרת הגמרא, מעולת חובה נעמי לא גמרי, שכן כליל עולת חובה, גם כן אי אפשר ללמוד, אי אפשר ללמוד את שלמי חובה מעולת חובה. אי אפשר להגיד, כמו שבקורבן עולה, ויקרב את העולה ויעשה כמשפט ושמח את ידיו, אז גם בקורבן חגיגה שאתה מביא, צריך לסמוך ידיים. אי אפשר ללמוד. למה? אני אגיד לך, עולה, כולה עולה כליל השם. אז שם צריך לסמוך ידיים. אבל שלמים שלא כולה עולה כליל השם, אז מי אמר שצריך לסמוך ידיים? אז עדיין לא יגיע מזור, עדיין לא תעלה הרוחה לקושייה הזאת. מאיפה נלמד אם אנחנו לא לומדים שלמים משלמים ועולה מעולה, אז אני גם לא יכול ללמוד את שלמי חובה מעולת חובה. אני גם כן לא יכול ללמוד. למה? כי שלמי חובה זה גם אתה נהנה מזה. עולת חובה, אתה לא נהנה כלום. הכל עולה כליל להשם. יש כאן ארבעה סוגי קורבנות. יש כאן ארבעה סוגי קורבנות, מצוין אתה אומר. יש כאן עולת נדבה ועולת חובה. שלמי נדבה ושלמי חובה. בשני קורבנות התורה כתבה מפורש שצריך לסמוך ידיים. בעולת נדבה ושלמי נדבה. עש יוכלם. עולה ושלמים. עשן. עולה, שלמים, נדבה. בעולת נדבה ושלמי נדבה התורה כתבה שצריך לסמוך ידיים. אתם יודעים מה זה עשי אוכלים? אתה יודע? מה? אוריה? מה אני צריך לדעת? מה זה עשי אוכלים? מה שאמרת רגע. תגיד לסבא שלך, בטח הוא יודע את זה. כתוב, יש חמש פעמים בתנ"ך שכתוב יעקב עין וב. יעקב מלא וב. למה? יעקב אבינו לקח את ה... וב של אליהו הנביא, לקחנו את זה בתור משכון. כשאתה תחזור לגאול את עם ישראל, אני מחזיר לך את הוב. לכן כתוב, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא. לא כתוב את אליהו. איפה הוב שלו נעלמה? יעקב אבינו לקחנו אותה, משכון. אני לא מחזיר לך את הוב עד שאתה בא לגאול את עם ישראל. ואז הוא יהיה חייב לבוא, במוקדם ובמאוחר חייב לבוא. וזה הוא תלוי בו עם עבר. שזה הוא תלוי, בדיוק. לכן, כשהוא יחזור, אז כתוב שהוא לוקח לעשיו, לוקח לו את עבר. ומהעשיו מה נשאר? עש. עש יאכלן. מהעשיו הזה יישאר רק עש, העש יאכל אותו.
זה עש. אז עכשיו יש לנו עולה ושלמים של נדבה. יש לנו עולה ושלמים של חובה. עולה ושלמים של חובה. שין עין חד. שין עין חד, גם זה מספר. מה זה? קורבן. יש לנו עכשיו שלמים של חובה ועולה של חובה. שלמים של חובה ועולה של חובה. בשלמים של חובה ועולה של חובה לא כתוב, לכאורה לא כתוב מה לעשות. מה שכן, בקורבן עולה של חובה, זה אהרון הכהן כשהוא יקריב קורבן עולה, כתוב ויקרב את העולה ויעשה כמשפט. אז כאן כתוב ויעשה כמשפט. מה זה כמשפט? כמו המשפט של עולת נדבה. בעולת נדבה התורה אמרה שצריך לסמוך, אז כך גם אהרון הכהן בעולת חובה שלו סמך את ידיו. אנחנו שאלנו למה צריך פסוק לעולת חובה? של מה צריך פסוק? בוא נלמד. רגע, בעולת נדבה התורה אמרה שצריך לסמוך, מצוין. אז בוא נלמד עולה מעולה, שלמים משלמים. נלמד עולה עולה, שלמים שלמים. למה הגמרא לא לומדת אחד מהשני? למה הגמרא לא לומדת אחד מהשני? זה לא מצוי. אז בהתחלה חשבנו להגיד שזה בית שמאי. בית שמאי, מצאנו אצלנו במשנה, מצאנו אצלנו שבית שמאי אומרים, מאיר אתה כהן, אתה צריך לדעת. בית שמאי אומרים, בן אדם עולה לבית המקדש בחג הפסח, בקרוב השנה בעזרת השם, כבר יהיה כהנים, כהנים במעמדם שם כבר, כהנים על המזבח. ברוך רוצה לקנות משרה שם. מה? ברוך רוצה לקנות משרה. אין מה לקנות. לא, להיות שוליה שם של הכהנים, לקבל את ה... לקבל את העורות. לא, מי לך את החלת? אמן גלי. מעכשיו, מעכשיו, תפוס קשרים עם מאיר. אני כבר 40 שנה בקשר איתו, מה על כל פנים, בן אדם מגיע לבית המקדש. מה שהכהן מקבל, הוא יכול לתת לישראל. שלמים כן. תלוי מה. לשלמים כן. אבל בקורבן חטאת, אשם נאכל רק לזכרי כהונה. ומעשרות? מעשרות יכול לתת. יכול לתת לישראל? כן, זה ממון שלו. ממון שלו, אבל הוא יכול לתת. מעשרות, לא תרומות. תרומה הוא לא יכול לתת. תרומה מותרת לבהמת כהן? כן. ודאי. מה? תרומה גדולה. שאתה כהן. מותרת בהמת כהן? היום? אז, עזוב היום, היום, אז. אם זה בהמה שמזונותיה עליו, יכול, כן. תרומה גדולה מותרת לבהמת כהן. זה בהמה שלו? כן. גם היום, גם היום. היום, נכון. מה עושים היום עם התרומה הגדולה? קל וחומר, אם אז כן קל וחומר היום, יותר קל, לא? נכון, מזונותיה. נותנים את זה לגן החיות. עושים שיתוף עם ה... לגן החיות, וגם הפועלים שבגן החיות אוכלים. גם החיות של הפועלים. ודאי, מה? מקבלים פירות טובים, הוא רואה כאלה פירות, אומר למה יאלי יקבל ואני לא? מה, אני גרוע ממנו? אז גם הוא אוכל. אבל לפחות שמה נוכרים. איזה נוכרים? ואם זה נוכרי, אז מה? מותר? יכול שיחנק מחפק. מה? שיחנק מחפק. כן, אבל... אבל יהודי אסור. נכון. אבל אם נגיד שהיום הוא לוקח, כאילו, ולא מותר. ומה נעשה, נרביץ לו? כן, זה לא תלוי בך, כאילו. חייב מיטה בידי שמיים, אחר כך השם ישמור, אתה שומע על איזה עוד מישהו שנמרח בכביש, השם ישמור. חייב מיטה בידי שמיים, אז צחוק. חסר אנשים שחייבים מיטה בידי שמיים, אז כולם נמרחים בכביש. מה? למה חסר דרכים לקדוש ברוך הוא איך לקחת את משהו ומה שחייבים לו? לא כולם, בטח לא כולם. יש דין ויש דיין, יש דין ויש דיין. אתם יודעים, כבר אנחנו מדברים, מוצאי שבת הזה ראיתי סיפור מבהיל על הרעיון, כי ראיתי אותו, מוצאי שבת הזה, היה זה באשדוד, באיזה לוח מודעות, בבית הכנסת, זה סיפור, כולם,
מעשה שהיה, זה שכותב אותו, אמרב שהוא, זה שסיפר את זה, זה סופר, חיים ולדר, מפורסם. אבל הוא אומר שבעל המעשה עדיין מבוגר, והוא סיפר את זה. הוא סיפר, ממש מבהיל. תראו מה זה חשבונות שהקדוש ברוך הוא, אומר שבזמן, בשנות ה-70, אז היו, היו משחקים, זורקים איזה סכין ותוקעים אותו באדמה, אתם זוכרים? בטח, חלק. כן, עושים איזה מקיפים משהו. כובשים. אז היה בית ספר של בנות, שכמה בנות, כמה ילדות יחקו במשחק הזה, וכל אחת זורקת סכין, ובת אחת פגעה בחברה שלה. מכיר את הסיפור הזה? אני לא מכיר, אני מתאר לעצמי. פגעה בחברה שלה. מה אתה מתאר לעצמך? שמה? שפגעה בה או בעין. לא, לא, שווה מה? עוד מה? טוב. אני מדע לך, אתה הכל יודע. אני אחרי שוב, אני אלך לאכול ארוחת הערב, לא יעזור לך. אני רעב. עוד מה, מתח הוא שבע לא כבר. אלו, אתה רוצה שאני לא אחשוב? שאחרי הערב עסקים פה. כך. מה, זה אוכל זה? אני לא שותה את זירו. דורי, זה ברור, ציים אותו. בכל אופן, הוא מספר שהיו כמה קבוצה של בנות ששיחקו במשחק הזה, ובת, בטעות פגעה בחברה שלה. במקום באדמה, פגעה בחברה שלה. וזה הסתבך, היו צריכים לנסוע לבית חולים. עשתה את זה בשוגג, בלי כוונה. זה קורה, יכול לקרות, אבל כאן זה הסתיים בבית חולים. במקום להסתיים באיזה פלסטר או כלום, חולים. האבא של הבת שנפצעה, עלה לו אדם לראש, הוא החליט, אני הולך עכשיו למקום את הנקמה של הילדה שלי, מה זאת אומרת, איך היא עשתה כזה דבר, זה שלא בכוונה, זה כוונה, זה אסור שיקרה כזה דבר. בקיצור, הוא החליט שהוא מגיש תביעה משפטית. אבל לא רק זה, התחיל, היה לו פה גדול, ואז הוא התחיל להשמיץ, והתחיל לדבר, ולצלצל להורים, ראו שזה כבר לא נורמלי, מה קרה? זה דברים שקורים, אחרי הכל זה קורה. לא, מה זה, איך קורה כזה דבר? כשבן אדם מדבר הרבה, מדבר ומדבר, אז אנשים, אבא, שומעים, כבר להם, משתבש להם השכל כבר, נכנס להם, הג'וק הזה נכנס. האבא של הילדה שפצעה, ראה שאין ברירה, אז הוא מבין שצריך גם לו, צריך לזכור עורך דין, אז מה לעשות? שנפצע, תגיד. לא, זה פצע, זה פצע, נכון. הפוגע כשוגע. הוא מתכונן עכשיו לתביעה המשפטית, והוא באמת הולך לעזור בכל הכיוונים. הוא עזב את העבודה שלו בשביל ללכת ולהשווה, ושכל כולו יהיה בשביל ה... נטו לשם שמיים. נטו לשם להציק. הוא אומר, לא היה להם יום ולא לילה, הגיע הזמן שהם כבר היו צריכים לעזוב את הדירה. לעבור דירה, מכרו את הדירה שלהם, קנו דירה מרוחקת יותר. וגם זה לא עזר, הטלפונים לא הפסיקו לצלצל, הוא כל הזמן היה מנדנד ומנדנד וחופר ואומר, ולאט לאט הם התקרבו לתביעה המשפטית. בהתחלה הם חשבו שהבית משפט לא יסתכל על זה בכלל, אבל הוא הפעיל את כל מה שיש לו וזה שהבית משפט יטפל בתביעה. הוא אומר שהעורך דין עדיין חי, העורך דין ניסה להגיד להם, בואו נלך לפשרה, מה יהיה? מה, הרי הכל, בסך הכל משחק של ילדות ששיחקו, מה, אף אחד לא התכוון פה להזיק? לא, מה פתאום? הוא אומר, שבוע לפני המשפט, האבא של הילדה שפצעה, קיבל דום לב ונפטר. ואז התביעה התבטלה, לא היה מה לעשות, אז האבא של הילדה שנפצעה הרגיש, זהו, נקמתי את נקמתי. עכשיו אני מרגיש טוב, עכשיו אני יכול לישון טוב בלילה. עכשיו הוא מרגיש טוב? עכשיו, זהו, אני עשיתי את שלי, מה שנקרא. הוא אומר שעברה תקופה, עברו כמה שנים, הגיע הזמן וגם הגיע הזמן שלא להיפטר מן העולם, וגם הוא הלך. הוא אומר, עברו שנים, כבר אנשים שכחו מהסיפור הזה. הקדוש ברוך הוא לא שכח. הוא אומר, לפני כמה שנים, העורך דין כבר מבוגר, אבל הוא אומר, אני מכיר את המשפחה. הוא אומר, לפני כמה שנים, אז הארץ הזדעזעה, כל המדינה הזדעזעה, שהייתה משפחה שלמה שנסעו ברכב, והנהג איבד את הבלמים,
ושמונה נפשות, השם ישמור. הם אותו הגדול. כן, היו בירידות. נהג איבד את הבלמים. אומר, אלה זה המשפחה שלו, זה הילדים שלו. אומר, תראה שהקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יכולים להגיד, אבל הוא אומר, אני עמדתי והסתכלתי ופחדתי. אמרתי, תראה איך הקדוש ברוך הוא חיכה וחיכה וחיכה וחיכה, ובסוף השנים הקדוש ברוך הוא לקח. אז נכון, עברו 40 שנה, 30 שנה, 40 שנה עברו מאז, אבל הקדוש ברוך הוא גבה את שלו. אז להגיד שהקדוש ברוך הוא משחרר, הקדוש ברוך הוא נותן זמן לכל בן אדם. קח לך את הזמן. אבל סתם, שאלה, מה הקשר עם האבא שעשה את כל הבלגן? המשפחה שלו למה צריכה לקבל את האור? אז זו השאלה, לא תאכלו בוסר ושיני בנים תקהנה. נכון, כתוב. אבל כתוב שהקדוש ברוך הוא עד זמן מסוים, עד 4 דורות, הקדוש ברוך הוא עדיין מחכה. יותר מזה, הקדוש ברוך הוא לא מחכה. וכנראה שהייתה תביעה, אנחנו לא יכולים להגיד, אנחנו אסור לנו לשפוט, אבל כנראה שהייתה עליהם תביעה. הם היו צריכים להגיד לאבא, אחרי שהם גדלו כמובן, אבא לא עשית טוב, אבא צריך לבקש סליחה. אבא צריך גם ללכת לבקש סליחה, יש הלכה, שולחן ערוך. אדם שפגע במישהו והוא נפטר, אז הולך לקבר שלו, ומביא 10 אנשים, חולץ את נעליו סמוך לקבר, ואומר, חטאתי לאלוקי ישראל ולפלוני, מבקש ממנו מחילה. והם יגידו, לא, מחו לך, מחו לך. הייתי פעם בערב ראש השנה בבית העלמין, הלכתי להתפלל בקברי צדיקים, בבני ברק. ליד הקבר של החזון איש, אז תתפלל. אז ניגש אליי מישהו, אמר לי, אני אוסף מניין, אני צריך לבקש מחילה פה ממישהו שנפטר, ובוא תשלים לי מניין. אז ככה הוא עשה. חלצת נעליו, ככה 400 ליד הקבר, בא לקבר, בא ליד הקבר. חטאתי לאלוקי ישראל ולפלוני בן פלוני, שתמון פה, אני מבקש מחילה, סליחה וכפרה. אז אומרים לו, מחו לך, מחו לך, מחו לך. יש הלכה, וכנראה שהם ידעו מזה, והם היו שותפים פה בכל הזה. כנראה, אם הייתה תביעה, חשבונות שמיים מי ידע. אבל זה דבר שרואים, שלא פשוט להסתבך, לא פשוט להסתבך. אז נחזור לעניין שלנו, זה ודאי שאין כזה דבר שאדם חללי המות יומת, ואדם יגיד, אני אסע בשבת ולא יקרה לי כלום. אני אעשה מה שאני רוצה. אני יאכל, שם ישמור הכל, ויעשה הכל, ולא יקרה לי כלום. אני חסין אש. אין חסין אש. שם ישמור. היה לפני 18 שנה, אני זוכר. אולי אתם מכירים את הסיפור? שהיה עם ספרה בארגנטינה. בנקאי, היה בנקאי, ספרה. והוא נפטר, הוא נשרף למעשה בבית שלו. הוא נשרף בבית שלו, אחת האחים ספרה. אני זוכר, אני הייתי בישיבה אז, באותו זמן, וראש הישיבה, רם שלום, הוא אמר, זה היה בשבת. אז הוא אמר, אני יכול להגיד את זה למחורים, שאי אפשר להגיד את זה לאנשים מהמשפחה או לזה, הם לא יבינו מה הוא רוצה להגיד בזה, הם עלולים להבין את הדברים לא בצורה הנכונה. אבל הוא אמר להם, הוא אמר לנו ככה, הוא אמר, תראו, הסיפור שלו שם היה, הוא היה בקומה, היה לו בית, קומה ראשונה וקומה שנייה. עכשיו, כל הבית היה מסורג. כל הבית היה מסורג, בית קיים וקיימות לבנקאי, לעשיר. והוא שמע איזה שיחה מהעובדת שעובדת למטה, שמע איזה קול, היא למעשה צעקה לו שיש אש, שצריך לברוח. הוא פירש את זה שיש כנראה ניסיון לשוד. אז במקום לברוח, אז הוא הסתגר למעלה. עכשיו היא הצליחה לברוח, והוא עלה לקומה השנייה. עכשיו הבית שלו היה סגור ומסוגר, סורגים ופלדלת. גם המחבש כשהגיע, לקח לו זמן עד שהוא הצליח לפרוץ. זה לא חלון פשוט שאתה פורץ אותו בשניות. זה דלתות שם חסינות ועמידות בפני אש, והכל שם משוריין. אז עד שהמחבש הגיע, אז הוא נשרף. אז לא... אז חכם שלום אמר לנו, לפעמים אתם רואים עושר שמור בעליו לרעתו. כל הפלדלת הזאת שהוא עשה, וכל הסורגים האלו שהוא עשה, זה היה לרעתו, זה לא היה טוב לו. הפוך, אם לא היה לו את זה, אז המחבש היו מצליחים להיכנס בקלות.
אז היו מצליחים לתקשר איתו מהר, זה לא שוד, זה אש, תפתח את החלון, תקפוץ. אבל מה שרואים פה שלפעמים, אנחנו לא יודעים מה החשבונות של הקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא יש לו את החשבונות שלו, יש לו את ה... כשהוא מחליט לגבות את החוב שלו, לא יודע כל אחד מה, אבל השם ישבור. אבל זה אותו דבר כמו עם רוטשילד, שהוא אמר שאנחנו נראה ימות מרעב. נכון? הנה, בסופו של דבר. אבל לפני שירדתי מהאוטו, ביקשו אז בכל ברמה, אישה, אשת אברך, אין לה חמישה ילדים, אבל צריך שנדמה לי שרחל בת חנה, התפרר עליו. רחל בת חנה. מצב קריטי. אליהו בר כמונה. אליהו חדד בר כמונה. אליהו בר כמונה. מה? נועם בן גלית. נועם? בן גלית. בן גלית. לבית פרטוק. לבית פרטוק. אליהו בן כמון. חדש בן. מה אתה עושה? שעקה בן גלית, איך מה אתה עושה? מסכן. שם הרחם על כולם. הופעה שלמה על כולם. טוב. הוא בבית כבר? בית חולים, בית חולים, בית. יש לו אנשים לשמור את זה. טוב, בואו אנחנו צריכים לסיים בדבר טוב. אומרת הגמרא... יש לך עוד זמן. אומרת הגמרא... איפה? אבל זה צריך לזכור. צריך לזכור מה שהגמרא, מה שכתוב במדרש. סיפרנו את זה בכמה הזדמנויות. שהמדרש מספר על יוסף בן יועזר. איש צרדה, היה לו אחיין, בן אחותו, יקום איש צררות קראו לו, יקום הזה היה משומד, היה רשע. והמדרש אומר שתפסו את יוסף בן יועזר ונגמר דינו להרג על קידוש השם. המלכות תפסה אותו, וזה מלכות הרשעה, מלכות של הרומאים, היו רשעים גדולים, ארורים הרשעים, אין נקמות השם. הקדוש ברוך הוא ינקום לעינינו נקמת דם עבדה לשפוך בקרוב בעזרת השם, אבל אין מלכות הרשעה, ככה הם גזרו. אז היו מוציאים אותו להריגה, כמו שהוציאו את רבי עקיבא להריגה, את רבי פסקית המתורגמן, בן שמעון בן גמליאל, רבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול, הרגו אותו, גם יוסף בן יועזר איש צרדה, היו מוציאים אותו להריגה. בוא ניסן, בוא. חבוד, בוא שב ליד ברוך. ברוך הבא. אפשר מחר להביא, לא נורא. יקום איש צררות, היו מוציאים אותו להריגה. יקום איש צררות, היה לו אחיין. יוסף בן יועזר, היו מוציאים אותו להריגה. הגיע יקום איש צררות. מה הוא בא? בא להתאבל, להספיד את הדוד שלו. בא האדון האפנדי הזה, בא לראות איך מוציאים את דוד שלו להריגה. היה רוכב על סוס, ובא ככה בצחוק, בלעג. בא לראות איך הורגים את הדוד שלו, אח של אמא שלו. רואה אותו יקום איש צררות, רואה את הדוד שלו, התנא הקדוש, יוסף בן יועזר. אז הוא ככה צוחק לו, אומר לו, נו, כל החיים שלך דיברת, שהקדוש ברוך הוא משלם, שכר טוב, נעליים, הנה, תראה על מה אני רוכב. היצר שלי, תראה אותי, תראה על איזה סוס הוא הרכיב אותי. אני רוכב עכשיו על סוס. ותראה איזה סוס רוכב עליך, תראה, אתה עכשיו יצא להריגה. אמר לו, אם ככה לעוברי רצונו, אז לעושה רצונו על אחת כמה וכמה. מה אתה מתפאר שיש לך סוס, יש לך רכב, שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה? אתה עובר על רצונו של השם, כנראה שפעם בבר מצווה הנחת תפילין, אז הקדוש ברוך הוא משלם לך את השכר שלך לפני שאתה עוזב את העולם. ולמעלה יעשו ממך שמה, כמו שברוך אומר תמיד מנגל. בוודאי. אז לפני זה, הקדוש ברוך הוא משלם לך, מגיע לך, משלם לך.
אז אם לעוסרת, אם לעוברי רצונו, הקדוש ברוך הוא משלם ככה, על מצווה אחת, או על איזה גרם של מצווה שעשית, אז אתה יודע על מצווה שבן אדם עשה, לא אחת. ריבי רבבות, ריבי רבבות של מצוות, כמה הקדוש ברוך הוא ישלם? אמר לו, יקום איש צרורות, נו, וכלום יש מישהו שעשה רצונו יותר ממך? ואיך אתה? אמר לו, ואם אם זה הקדוש ברוך הוא משלם לעושה רצונו, אז לעוברי רצונו אתה יודע כמה הוא ישלם? יום אתר לך. זה, הקדוש ברוך הוא, אני עשיתי רצונו של השם. כנראה פה ושם עשיתי משהו לא בסדר. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז הקדוש ברוך הוא מצא לי את העוון הזה, אמר יאללה בוא, נשלם לך את העוון הזה. למטה, כשתגיע למעלה, נקי ושלם. ואז לא יהיה לו שום פגם, שום נדנות של חטא. אז אם זה הקדוש ברוך הוא מדקדק ככה עם כל אחד על זה שהוא עושה רצונו כל הזמן, פעם בעשה משהו לא טוב, אז לאלה שעוברים רצונו של השם, אז אתה יודע כמה הקדוש ברוך הוא ישלם? איזה בר מינן משאים, מסכנים אלה, אומללים. אומר המדרש, נכנסו הדברים בליבו של יקום איש צרורות כמו ערס של נחש. מה? אתה יודע מה אתה עושה פה? אתה מסתבך. הלך וקיים בעצמו ארבע מיטות בדין. הלך, תלה איזה מוט, הדליק למטה, מתחת המוט, אש, מוט עשה אותו עם החבל, ושם את זה שם עם גדר של אבנים ככה שהיא רופפת, ותלה את עצמו. כשהוא תלה את עצמו, הוא גם נחנק, גם נשרף, גם נפלו עליו האבנים, היה לו ארבע מיטות בדין. ומת, מתוך תשובה. לפני שיקום איש צרורות נהרג על קידוש השם, אז הוא התנמנם וראה את המיטה של יקום איש צרורות פורחת באוויר. מלאכי השרת היו מעלים אותו לגן עדן. הוא הספיק למות לפניו. הספיק לומר, בשעה קלה כדמני זה לגן עדן. אמר, תראה מה זה, זה היה מושחת גדול, רשע גדול. בגלל שפעם ירהר תשובה ועשה תשובה אמיתית, הקדוש ברוך הוא ככה עקף אותי, מה שנקרא. כביש עוקף, עקף אותי לגן עדן. בשעה קלה, כדמני זה לגן עדן. מה, זה הדרך כמו דבר? זה לא הדרך, מה פתאום? לא אמות, כי יחיה ואספר מעשה השם. מה, זה לא אמיתי מי הללויה. מה, יודך עפר, יגיד אמיתך? פוך, עד רבה. איך יכלו לשמור אותו מה? זה יוסף בן יועזר, יצא רדה. הוא התנמנם, המדרש אומר התנמנם. ואז ראה את מיטתו פורחת באוויר, הוא היה לו בעל רוח הקודש. מה להתנבלם? הוא באותו רגע יצא לאור, לא? לא באותו רגע. לא. היו מוליכים אותו. מוליכים אותו. עד שמגיעים, ושם עד שמסדרים את המיטה, עד שזה, אז הוא התנמנם באותו זמן. ואז ראה את מיטתו פורחת באוויר. הרב, אבל זה לא נקרא התאבדות? התאבדות. די. אסור לא לעשות כזה דבר. אבל כנראה שהתשובה שלו הייתה שלמה, ככה הוא אמר, בשעה קלה, הלכה למעשה, אסור לעשות כזה דבר. הלכה למעשה, אסור לאדם... לא לחשוב על זה, לא. אולי אבל הוא ביצע את מה שבית דין היום אמורים לבצע. מטרה שלהם... שבית דין יעשו, לא אתה. תן להם. תן להם כפעולה. למה? אם אדם חזר בתשובה, אז אמרו, אותו ננחק. נכון. למה בן אדם ימות על קידוש השם? בן אדם יחיה על קידוש השם. למה למות? לאכול, לשתות, תהנות. תאכל, תשתה קולה, תשמע את הפיפס, הכל. מנגל. אבל אל תשכח לברך, אל תשכח לברך, אל תשכח להודות להשם. כוס יין, ככה טוב. וכולי, זה מה שמשאירים בשבילך. אנחנו לא מעניינים אותו מהתפריט. אבל כבודו גם משתתף איתי מדי פעם, לא? בסדר. כל פעם תעשה איזו תשובה על איזה משהו, תעשה סעודה, אנחנו מוכנים לבוא אליך. אני מוכן לבוא אליך. מה זה, רוצה שנבדוק? חס ושלום. אז לפעמים, הבן ישמעאל כותב, איזה הוא החכם? הלומד מכל אדם. יש מה שהגמרא אומרת בסוף מסכת תמיד, איזה הוא החכם הרואה את הנולד. אבל במסכת אבות כתוב, איזה הוא החכם הלומד מכל אדם. שנאמר, מכל מלמדה השכלתי. אז בן ישחי אומר, אדם צריך להסתכל בחיים, תסתכל גם על הצדיקים, גם על הרשעים. אתה רואה, אדם שהוא צדיק, מסכן מתייסר, יש לו ייסורים, תגיד,
אם לעושה רצונו, ככה הקדוש ברוך הוא מדקדק איתם, שצריכים קצת למרק את העבירות שלהם. נכון, אין לו הרבה עבירות, אבל משהו יש, אין צדיק בארץ אשר יעשה. אז לעוברי רצונו, אתה יודע כמה השם ישלם, תהיה תמיד באלה שעושה רצונו. ואתה הולך בדרך, אתה רואה איזה אדם, רשע, אתה יודע, זה מחלל שבת, זה שם ישמור, איזה עבירות יש לו. אתה רואה אותו מדושן עונג, איזה וילות יש לו, איזה פאר, איזה הדר. תגיד, אם לעוברי רצונו ככה, אז לעושה רצונו, אתה יודע כמה השם ישלם? הוא עובר על רצונו של השם. והקדוש ברוך הוא כנראה עשה כמה פירורים של מצוות, אז הקדוש ברוך הוא לא נשאר חייב לאף אחד. גם זה שהוא עובר על רצונו, הקדוש ברוך הוא משלם לו. אם לעוברי רצונו ככה השם משלם, אז אתה יודע כמה הוא ישלם לך, שאתה משתדל תמיד לעשות את רצונו? ישלם לך, בגדול ישלם לך, לא יישאר חייב. הקדוש ברוך הוא משלם לכל אחד ואחד. אנחנו אומרים, אחד מ-ג' מעיקרי האמונה, שהקדוש ברוך הוא נאמן לשלם שכר טוב לצדיקים. אנחנו לא עושים, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. ובשביל זה אתה עושה? בשביל שאנחנו עבדים. הוא עשנו ולא אנחנו. אבל לדעת שהקדוש ברוך הוא נאמן לשלם, הוא ישלם שכר. אדם יאמין, מי שמאמין, הקדוש ברוך הוא משלם לו. אני אסיים בסיפור. מעשה שהיה. היה איזה אדם אחד. שהיה צריך להיפגש, פגישה עסקית, היה צריך להיפגש עם איזה מישהו. אז הם סיכמו להיפגש בשעה מסוימת במסעדת יוקרה בירושלים, ושעה כזו וכזאת סיכמו, יבוא לשם, יזמין מנה כמו שצריך, דגים, שיפודים, הכל, לא חשוב, יביא הכל. טוב, הם סיכמו, הגיע היום המיועד, מיודענו הגיע. הזמין את כל הבשרים ואת הכל, מחכה, חבל על האוכל, מתקרר האוכל, צלצל אליו פתאום ההוא שהיה צריך להיפגש איתו, תשמע כמה פנצ'רים, אני לא יכול להגיע, ניפגש ביום אחר. מה אני אעשה עכשיו? טוב, אין מה לעשות, צרר את הכל, שם את הכל בסכין, חבל, שילם על זה, משאר אותם צרורות בסמלותם על שכמם, שם את זה באוטו ונוסע. עובר בטרמפיאדה ויציאה מירושלים, ראה שני מחורי ישיבה, עצר להם, הכניס אותם לאוטו, מאיפה צריכים, זה וזה, טוב, בסדר, לקח אותם. באמצע הנסיעה הוא אומר, חבל, אני אתן להם את האוכל, קניתי אוכל, מה לעשות? ניתן להם שיוכלו. הוא מגיש להם את האוכל ושומע אותם, מתפוצצים מצחוק. והם התחילו, פרצו בצחוק. הוא אומר להם, מה קרה? לא ראיתי אדם שמביאים לו אוכל והתחיל לצחוק. אז הוא אומר לו, תשמע מה, אנחנו שנינו היינו רעבים מאוד. אז אחד אומר לשני, מה זה, אני עכשיו צריך ככה איזה מנה של בשר, צריך שיהיה לי. אז השני אומר לו, תפסיק להיות מדומיין, קצת תהיה מקורקע, מאיפה יביאו לך עכשיו? תקנה כמה, אני יודע מה, כמה עוגיות, תאכל, זה מה שיש לך. מה, יש לך עכשיו כסף לקנות? הוא אומר לו, לא, אני מאמין שהשם ישלח לי והשם ייתן לי. אתה מאמין שהשם יפנק אותך עכשיו במנה כזאת? נו, תפסיק, אתה יותר מדי, פרעה לא היה חולם ככה, תהיה מציאותי. לא, אני מאמין. ואנחנו מדברים, ואתה עוצר לנו ואנחנו נכנסים, אני מקבל מנה ממסעדה, אתה מבין למה אני צוחק? כי אדם שמאמין, השם שלח לו. זה אמונה, להאמין. תלמד אליי. ברוך אדוני לך. שם אני אגשם, אני ארצה כדושה חודש הכות עם ישראל. תודה רבה להם, תודה רבה, מצוות שנאמר, תודה רבה, חפש, תודה רבה, תגדיל, תודה רבה, יעדיר.